חבר'ה, מי לא אכל ארוחת בוקר? מי לא אכל ארוחת בוקר? היי חברים, אלפרו השיקו משקה צמחי חדש, והשמועה אומרת שלא תאמינו שזה לא חלב. עצור אח שלי, עצור רגע! אז אנחנו הולכים לומר לאנשים שאנחנו עושים טעימות לקורנפלקס חדש, אבל מה שהם לא יודעים זה שהחלפנו להם את החלב המוכר בקערה. פה, אבל גם לי יש פגישה פה, עכשיו פרנסה שלי פה, אני רוצה... ברוכים הבאות לשעשועון! יש פה כפיות. אין לכם חלב אחר. למה? אני טבעונית. יאללה, יש פה טבעונית, בוא נעשה לה נע, בפנים שלך, טבעונית. איך אומרים קורנפלקס בצרפתית? קורנפלקס. באמת שזה משקה צמחי, של אלפרו, זה לא חלב פרה. ועבדנו עליכם! טוב טעם. ניצחתי. זה אפילו יותר טעים. אז זה לא חלב, זה משקה... מה אתה אומר? זה משקה צמחי של אלפרו, הוא מרגיש כמו... וואלה, זה טעים רצח. לא הייתי מבדיל בין זה לבין חלב רגיל. סמיך. נשמע לך שזה חלב, אחי. כן? טעם של חלב, פרה, כן. יותר טעים. טעים מאוד. איזה כיף. חבל על הזמן. איזה כיף. כמה אתם מבינים לתנה? אהלה קטה! אז כמו שראיתם, התואמים שלנו לא חשבו אפילו לשנייה שזה לא חלב. ומה איתכם? אתם תשימו לב להבדל? נסו את המוצר ורשמו לנו בתגובות. This is not milk. זה לא חלב. It's not milk. זה לא חלב. It's not.